שלום לכולם, אנחנו נדבר על בגרות מדעי מחשב שנת 2018 ואנחנו נמצא פתרון לשאלה מספר 1. אז בואו ניגש לעניינים. אז אנחנו נמצא פתרון לשאלה מספר 1 בפרק הראשון של הבגרות מדעי מחשב שנת 2018. אז מה מבקשים איתנו? נתונה מחלקה All Numbers שיש לה תכונה אחד, מערך חד מעמדי Array Num מטיפוס שלם. במערך יש מספרים חיוביים הגדולים מ-0 שחלקם מספרים זוגיים וחלקם מספרים אי-זוגיים. כתוב פעולה פנימית Last Odd Value ב-Java או ב-C-Sharp שתחזיר את הערך של המספר האי-זוגי האחרון במערך. לדוגמה, ונותנים לנו פה דוגמה, יש פה מערך בגודל של 6, שיש בו כל מיני מספרים, ומבקשים איתנו לכתוב תוכנה שתיתן לנו את המספר האי-זוגי האחרון. עכשיו, האי-זוגי האחרון זה במידה ואנחנו בעצם סופרים, הולכים משמאל לימין, אז בואו נסתכל. יש לנו ככה 7 אי-זוגי, 5 אי-זוגי, 8 זוגי, 9 אי-זוגי, 3 אי-זוגי והאחרון 4 שזה זוגי. כלומר, המספר האחרון האי-זוגי זה בעצם מספר 3. הנה הוא נמצא פה. אוקיי? עכשיו נחזור למה שכתבו לנו. מבקשים איתנו לתת למחלקה שם All Numbers. אוקיי? אני את האמת פתחתי, אני משתמשת בטקסט אדיטור שהוא נקרא Intel G Idea, מאוד טוב. הוא כבר נותן פה שגיאות בגלל שאנחנו כותבים רק פעולה פנימית, אז כן, זה יראה כאילו שגיאה. אז מחלקת All Numbers אנחנו פתחנו, הנה Public Class All Numbers. עכשיו, במבקשים מאיתנו לכתוב פעולה פנימית שהיא נקראת Last Odd Value. הנה אני מסמנת את זה פה. אז הנה כתבנו את הפעולה, אוקיי? ובעצם מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים גם לפתוח פה את הסגור פותח סגריים. אוקיי. עכשיו, אנחנו נצטרך איזשהו משתנה שבו אנחנו נאחסן את כל הבדיקות שנעשה עד שנגיע למספר איזוגי אחרון. ניתן לו שם נאם, אינט נאם שווה ל-0. ואנחנו נשתמש בלולה for, כיוון שאנחנו צריכים בעצם לעבור על כל המערך, אז זה עדיף להשתמש בלולת for. אז בואו נכתוב אותה for, פתח סגור סוגריים, ובתוך זה אנחנו מתחילים מזה שאנחנו בעצם מתחילים מאינדקס שהוא שווה 0, אוקיי? ומה שאנחנו רוצים בעצם זה לעבור על כל המערך. לעבור על כל המערך זה אומר ככה שזה i יהיה פחות this array num. array num זה בעצם זה שם המערך שלנו, כן? בינתיים היא לא עוזרת לי משום מה. array, בגלל שאני פעם הראשונה כותבת את זה, array num, וכל המערך זה אומר שאנחנו צריכים לכתוב length, כי אנחנו צריכים לעבור את כל האורך שלו, בסדר, length, אוקיי, ובעצם אנחנו חוזרים על פעולה עד שנעבור את כל המערך, שזה i++. אוקיי, אז אנחנו עוברים על כל המערך, ואם, כלומר if באנגלית, מה אנחנו בעצם רוצים? אז אנחנו, אם אנחנו ניפגש ב-this array num, array num,
את המספר שהוא אי-זוגי, ואיך אנחנו נכתוב אי-זוגי? זה בעצם שארית חלקי 2 לא שווה ל-0, נכון? לא שווה ל-0. אז אנחנו רוצים להחסן אותו בנם, אוקיי? נם this array now. משום מה היא לא עוזרת לי היום התוכנה array now. אוקיי? וכמובן עם אינדקס. בסדר? וברגע שנגיע לאחרון, אז אנחנו רוצים שתוכנה תחזיר לנו אותו return לנו את הנם. אוקיי? בואו נבדוק רק שלא טעינו. אז אמרנו, יש לנו את הקלאס public class all numbers, מעולה. עכשיו מבקשים מאיתנו לכתוב פעולה פנימית last odd value. כתבנו public int last odd value. אוקיי, אנחנו מכניסים איזשהו משתנה, בואו נאחסן את הריצות שלנו. אוקיי, עכשיו לולת for, קודם כל מתחילים מ-i שווה ל-0. עכשיו אנחנו אמורים לעבור על כל המערך, בסדר? This array name lengths. אוקיי, וכל פעם לחזור על זה, וברגע שאנחנו פוגשים if this array num הוא מספר אי-זוגי, אוקיי, אז אנחנו מבקשים לאחסן אותו בנם, num שווה this array num, וברגע שמגיעים לאחרון אנחנו מבקשים מתוכנה להחזיר לנו את המספר. יפה מאוד, זה דרך אחד לפתרון. יש עוד דרך ותכף נראה אותה. יש פתרון אחר לתרגיל שלנו. אנחנו יכולים בעצם לגשת מצד השני של המערך, זאת אומרת להריץ מסוף להתחלה. ואז בוא נסתכל. אז אם אנחנו מתחילים להסתכל מצד ימין, אז המספר הראשון שלנו הוא זוגי, מספר 4, ואחרי זה בא מספר 3, אז הוא מספר בעצם האחרון במערך, כי בכל אופן המערך קוראים אותו משמאל לימין. אוקיי? אז אנחנו נשתמש במקרה הזה בלולת while. אז אנחנו משאירים את המחלקה all numbers, כתבנו את הפעולה פנימית שדורשים מאיתנו last odd value. אוקיי, עכשיו אנחנו בעצם אמורים להגיע לאינדקס שהוא אחד לפני אחרון, נכון? int i שווה this, ואת המערך שלנו array num lengths, פחות אחד, כי זה המקום של המספר שאותו אנחנו מחפשים, נכון? הוא אחד לפני האחרון. אוקיי, ובואו נכתוב את הלולת while, פתח סגור סוגריים, והאינדקס שלנו שממנו מתחילים הוא אמור להיות גדול שווה ל-0, ובנוסף וגם זה אמור להיות מספר זוגי, נכון? אנחנו מחפשים אותו, את הזוגי הזה, וממנו אנחנו כבר נמצא את המספר הזוגי שלנו. אז איך אנחנו נכתוב שזה מספר זוגי? This array num אוקיי, שארית חלקי 2 היא תהיה מה?
היא תהיה שווה, ממש שווה, פעמיים את הסימן הזה, שווה 0, אוקיי? ובואו נסגור את הסגריים. בסדר? עכשיו, וברגע שהגענו למספר הזוגי הזה, אנחנו בעצם צריכים לרדת את האחד שמאלה, אוקיי? אז אנחנו יכולים לכתוב i שווה i מינוס 1, אוקיי? ואז אנחנו מבקשים מתכנה שתחזיר לנו את הערך שנמצא באינדקס הזה, אוקיי? אז אנחנו כותבים return, התכנה הזאת לי לא שמתי לב, return this נקודה array num. אוקיי, זה בעצם הכל. אוי, סליחה, זה בעצם הכל, רק נבדוק שלא טעינו. בואי נעבור לזה שוב פעם. אז יש לנו מחלקה all numbers, all numbers, זה נשאר כמו שהיה, פעולה פנימית. אוקיי, אנחנו כתבנו ש-i שווה this array num length מינוס 1, אוקיי, פעולת while i גדול שווה ל-0, ו- this array num מספר זוגי, ואנחנו יורדים ממנו את ה-1 שמאלה, זה אומר i שווה i מינוס 1, ואנחנו מבקשים להחזיר את הערך שנמצא באינדקס הזה. זה הכל. אני אשים לכם את התוצאות גם במצגת. אתם יכולים לראות לינק למצגת הזו מתחת לוידאו הזה. ואם אהבתם, שימו לייק. תודה.